שלום וברכים הבאים לסיור סלש שיעור וירטואלי. אנחנו נבקר במסופוטמיה. מסופוטמיה או עבר הנהר. או נהריים, ארם נהריים, ובעצם מה שאנחנו נעשה זה נסתכל על מסופוטמיה במעין מבט על עם כמה נקודות אה, ספציפיות, כדי להבין מה זה בעצם מסופוטמיה ומה החשיבות של השטח העצום הזה, לא רק למין האנושי בכלל, להיסטוריה של הערים הראשונות בעולם והתרבויות, אבל ספציפי כמובן לתנ״ך, אנחנו פה בימי עיון, אני רוצה שנעיין בכמה נקודות, אה, יש אפילו דברים שהם נקודות למחשבה, שאלות שעולות, והכל יתחיל מהמקור של ה... מסופוטמיה בתורה, שזה כמובן ארבעת הנהרות של גן עדן. ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד והיה לארבעה ראשים. שם האחד פישון הוא הסובב את כל ארץ החבילה, אשר שם הזהב. הוא זהב הארץ האי טוב, שם הבדולח ואבן השוהם. אז שאלה היא איפה הוא בדיוק ארץ החבילה. ומה זה בדיוק הפישון, והשם ההר השני גיחון הוא הסובב את כל ארץ כוש. כוש זה פחות או יותר סודן של היום, שזה דרומית למצרים. אז בוא נניח לרגע שאנחנו מדברים על אזור די דומה. יש לנו את הפישון ואת הגיחון, יש לנו את כוש, אז חבילה זה כנראה איפשהו באזור הזה שם. אולי זה יותר דרומית, אולי זה יותר צפונית, לא ברור עכשיו, יש לזה כמובן דיונים. עכשיו בואו נעבור לשתי הנערות שנמצאים במזרח. ושם הנהר השלישי חידקל הוא ההולך קדמת אשור, אז חידקל נמצא קדמה מזרחה לאשור, והנהר הרביעי הוא פרת. וזהו, פרת מוזכר בכלל. בלי פרטים, אנחנו לא יודעים מה בדיוק העניין של נהר פרת. ונדבר הרבה על נהר פרת. עכשיו, לפי רבי יואל אליצור, במקום בפרשה, דן במיקום של הגיחון והפישון, והוא מעלה כל מיני דעות, אבל מסקנות שהוא מביא הם שזה הנילוס הלבן והנילוס הכחול, זאת אומרת, מקורות הנילוס, וזה בעצם מראה לנו את מה שנקרא הסהר הפורה, שזה ביטוי שטבע אותו ג'יימס הנרי ברסטד, ארכיאולוג אמריקאי, שבעצם הקים את המוזיאון בשיקגו, אוריינטורד אינסטיטוט בשיקגו, שם יש את אחת משלושת מנצרות סנחריב והרבה ממצאים שקשורים לאשור ופרס, מקום מאוד יפה לבקר בו. עכשיו, השר הפורה בעצם מראה לנו את ה מה שנקרא בהיסטוריה של העולם האימפריות של הנערות. מה זה האימפריות של הנערות? האימפריות הגדולות. קודם כל, יש לנו את היאור, את מצרים כמובן, ממלכה עצומה ששלטה ממש עד אה, בית שאן אפילו בתקופות שונות. ואז יש לנו את אור, אבל את האימפריות החדשות יותר בתקופת בית ראשון, את אשור, את בבל וכמובן אחר כך את פרס, זה האזור של הסהר הפורה, החלק המזרחי, שבעצם נקרא מסופוטמיה, או נהריים. הארץ שבין שתי הנהרות, מסופוטמיה שבאה כמובן מהמילה היוונית, מזו שזה בן, ופוטמיה, פוטמוס שזה אומר... נהר, eh, כמו היפופוטם זה סוס ייאור, כן, היפופוטמוס, היפו זה סוס, כמו היפודרום, eh, מורות סוסים, מכירים את ההיפודרום בקיסריה. אז בואו נדבר על כמה נקודות שונה שיש פה. קודם כל, eh, חז"ל מתייחסים לנהר הפרת והחידקל. Eh, הגמרא בברכות דף נ"ט, מהי חידקל? אמר רב אשה, שמימיו חדין וקלין. זמים שלו זורמים מהר מאוד. ומאי פרת? שמימיו פרין ורבין. אוקיי, okay, בסדר, הרבה מים, הרבה שפע, נחמד מאוד, אבל רש"י אומר שהסיבה שפרט מוזכר בצורה מאוד מאוד החלטית, הוא פרט וזהו, הוא החשוב על כולם, הוא הנזכר על שם ארץ ישראל. וזו נקודה מאוד מאוד חשובה שאנחנו נפתח פה על הקשר בין פרט לבין ארץ ישראל. אז בואו נדבר על הנקודה הזאת, ואז נחזור לדבר על מסופוטמיה עצמה. נהר הפרט. נהר הפרת הוא בעצם הגבול המזרחי של ארץ ישראל, הרי ארץ ישראל מוזכרת מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת, יהיה גבולכם ויש הרבה מקומות שונים בתנ״ך שיש גרסאות שונות של הגבולות של ארץ ישראל, אנחנו לא נכנסים לזה עכשיו. אברהם מקבל את ההבטחה על ארץ ישראל בברית בין הבתרים. ביום ההוא קרא השם את אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת. כל מה שמעבר לנהר פרת, הוא לא קשור לארץ ישראל. מוצאים אפילו מאוחר יותר, בדוד המלך, אחת מהמלחמות שלו עם ארם צובה וכולי, אנחנו מוצאים בשמואל ב' פרק ח', ויך דוד את הדד עזר בן רחוב מלך צובה, בלכתו להשיב ידו בנהר פרת. ושם חז"ל מדברים על זה, כאילו, אתה עוד לא סיימת את הכיבושים פה בארץ ישראל, ואתה הולך ומנסה לכבוש מעבר לנהר פרת, או שזה אולי היה עד נהר פרת, ולא, יש את הדיון הזה. אבל נהר פרת זה הגבול של ארץ ישראל. אנחנו שומעים על אברהם בתור מישהו שהוא בא מעבר הנהר, אברהם העברי. יהושע מספר את הסיפור הזה, ואנחנו מצטטים אותו בהגדה של פסח, ואני מצטט: ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר השם אלוקי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים, וכל הסיפור הזה בעצם מובא בהגדה של פסח, בתור חלק מהמתחיל בגנות ומסיים בש... בשבח, שאנחנו אה, מקפידים לעשות אותו בכמה וריאציות שונות בהגדה. עכשיו, מבחינת המיקום של ארץ ישראל, אז אנחנו צריכים להבין שהפרט זה בעצם הגבול של ארץ ישראל, ואנחנו מוצאים דבר מאוד מעניין, שכל האזור של ארץ ישראל עד מצרים, קוראים לו בשפות של מסופוטמיה, אבר נהרו, למשל בארמית, שזאת אחת מהשפות המנהליות של האימפריה הפרסית. ואנחנו מוצאים את זה לדוגמה, מעבר לכתבים המלכותיים שאנחנו מוצאים, מאשור, בבל וכולי, אנחנו מוצאים את זה בספר עזרא, שעוסק כמובן בארץ ישראל ביחס למלכות פרס. מאוהדין אנחנו למלכה דהן קרייתא דת תתבנה ושורה ישתקללון, לקבל דנה חלק בעבר נהרד, לא איתי לך. מכתבי שטנה שמוזכרים בספר עזרא, שהלכו למלך כדי להגיד לו, לא כדאי לך לתת ליהודים לבנות את בית המקדש בעבר נהרו, לא כדאי לך, זה לא משתלם אם ימרדו, אל תיתן להם לבנות את בית המקדש. עכשיו קוראים למקום עבר נהרה, או עבר נהרו, עבר הנהר זה היחס לארץ ישראל, נקודה למחשבה, ואין לי על זה תשובה, אברהם אבינו הוא נקרא העברי, הוא מעבר הנהר, מצד שני הוא גם כן בא מארם נהריים. עכשיו בוא נסתכל, נראה את זה על המפה. איפה זה ארם נהריים? על המפה אנחנו רואים את חרן, ארם נהריים, ואנחנו רואים שזה בין הפרט לבין החידקל. סימנתי את הפרט בכחול ואת החידקל בירוק כדי שיהיה קל להבחין ביניהם. נהריים זה מסופוטמיה, זה בין הנהרות, והוא נמצא קרוב מאוד למוצא של הפרט והחידקל בטורקיה. עכשיו, מעבר לנהר ישבו אבותינו תרח, אבי אברהם ואבי נחור, כל הסיפור הזה קורה שם, ואז הוא עובר את הפרט ונכנס בעצם לתחום המקסימלי של ארץ ישראל. אז נקודה למחשבה, לפעמים אברהם אבינו הוא, הוא, הוא מארם נהריים, ומוזכר בהקשר הזה, לפעמים העברי, משהו מעניין שאפשר לחשוב עליו. עכשיו, בוא נראה את מסופוטמיה עצמה. במסופוטמיה יש לנו כמה עמים מאוד מאוד חשובים, שאנחנו נפגוש אותם שוב ושוב בתנ״ך. ואנחנו רואים את הנקודות שלהם על המפה, ואני רוצה לקרוא לכם על ההתפתחות של התרבויות ומה שהופך להיות בסופו של דבר האימפריות של הנערות פה במסופוטמיה, וזה קשור מאוד לפרשת נוח. הסיפור של נוח הרי הוא שנוח הגיע לארץ אחרי המבול, והבנים שלו בעצם פיתחו את כל ה-70 אומות שהיו אחר כך. אז כל זה קורה ולמרגלות הר ערערת, ובעצם באזור הזה של מסופוטמיה. וזה מתואר בצורה הזאת. ובני חם, כוש ומצרים ופות וכנען. נקפוץ שנייה למצרים, ליאור, אני רוצה שתראו משהו מאוד מאוד יפה, אני אעשה לכם איזשהו תרגיל. אני לוחץ על מצרים עכשיו, ואני הולך להפוך לכם את המפה. למה? בגלל כיוון הזרימה של היאור. היאור זורם ממרכז אפריקה, צפונה ונשפך לתוך הים התיכון. אנחנו היום כבר אה, מאוד מאוד מוטים, אנחנו חושבים על צפון בתור למעלה, אבל בתנ״ך כמובן קדמה קדימה, קדמה מזרח השמש, אנחנו מסתכלים קדימה אל השמש, כאשר ימין זה דרום ושמאל זה צפון, ואז אחור זה מה שנקרא אה, מערב, הים האחרון זה הים התיכון, בסדר? והכיוון של הזרימה של הייאור הוא בעצם הכיוון ההפוך מהכיוון שהיינו מצפים שזה האחרים שהם צפון לדרום. עכשיו בשביל המצרים אנחנו מסתכלים על העולם בתור אה, למעלה, בצורה הזאת שדרום זה למעלה. אז זה קדימה, מה שנקרא רוח קדים נשאה את ההרבה, הרבה מגיע כמובן מסודן, זה ידוע לכל מי שגר במצרים, לכל החקלאים שם, אז רוח קדים של מצרים זה הקדימה של מצרים. אז לענייננו, כוש ומצרים ופוט וכנען, דבר מאוד מאוד מעניין, זה שהאזכור של בני חם הוא בכיוון של הזרימה של נהר, היהור של נהר מצרים. כוש בדרום, מצרים הם צפונה, פוט אפשר להגיד מדיין, פוטיאל, אפשר לדבר על זה, אבל כנען הם בהחלט צפונית לזה. כוש, מצרים, פוט וכנען, מאוד מאוד מעניין. עכשיו נחזור למסופוטמיה. נמשיך בפסוק, בני כוש, שבה וחבילה וסבתא ורמה וסבתך. למה אני מזכיר את זה? כי שאלנו איפה זה ארץ החבילה. אנחנו לא יודעים, אבל זה ברור שזה ליד כוש, פשוט מההקשר של הפסוק, אז זה סביר להניח שאם הגיחון והפישון, אחד הוא בכוש, השני בחבילה, זה שהם באזור הזה של היהור. בואו נמשיך, כוש ילד את נמרוד, והוא החל להיות גיבור בארץ, אנחנו מכירים את הסיפור, ואני רוצה שתראו על המפה, ותהי ראשית ממלכתו בבל, רואים את בבל על המפה? וערך, זאת העיר אורוק, בוודאי שמעתם על עליל... עילות גלגמש, שזה מלך אורוק, ערך, ועכד וחלנה בארץ שנער. אז עכד, שנער, האזורים שאנחנו קוראים להם האימפריה, או הממלכה השומרית והעכדית, שזה בעצם האזור הזה שמדרום-מזרח מסופוטמיה. מן הארץ ההיא יצא אשור. מי זה אשור? ויבן את נינווה. נינווה נמצאת פה על המפה, על נהר החידקל, כמו שקראנו, הוא הולך קדמת אשור. ואת רחובות עיר ואת קלח. קלח נקראת היום נמרוד, קלחו, ואנחנו נראה עוד מעט ממצאים מהארמון של תגלת פילסר בעיר קלח, במוזיאון הבריטי. אז בואו נדבר רגע על המושג הזה של האימפריות של הנהרות. מה זה בעצם אומר? מה המשמעות של זה? אנחנו פוגשים את בבל, אנחנו פוגשים את אור, אנחנו פוגשים את אשור. אפשר גם לדבר על פרס, אבל פרס היא בעצם, היא כבר מזרחה יותר. אבל היא שלטה על האזור הזה. אז אני רוצה להתמקד באמת באור ובאשור ובבבל ולדבר על האימפריות האלה. מה כל כך קריטי בלהבין את המיקום הזה של מסופוטמיה, של ארם נהריים, להתפתחות של ההיסטוריה האנושית, של הערים הראשונות, של התרבות האנושית והממלכות שאנחנו פוגשים בתנ״ך, בעיקר בתקופת בית ראשון, אבל גם בתקופות אחרות. האימפריות הראשונות מיוחסות למים. מצרים, אשור, בבל. למה? המים נותנים לנו משהו מאוד מאוד חשוב. כל האזור הזה של ארם נהריים, של הנהרות, קודם כל תלוי במים, כמו שהיאור תלוי במים. אבל הא האימפריות, מה זה בעצם אימפריה? אימפריה נקראת אה, בתנ״ך, מלך של אימפריה, הוא נקרא מלך המלכים, או מלך מלכי המלכים. כמו שדניאל אמר לנבוכדנצר, אנטו מלכה מלך מלכיה, כן? ואנחנו רואים את זה גם כן בספרים של עזרא נחמיה, זאת אומרת... מלך שיש מתחתיו עוד מלכים, זה בעצם שיטה מנהלית של לשלוט על אזור עצום, זאת ההגדרה של אימפריה. בוא נחשוב על זה. הערים הראשונות מתפתחות פה במסופוטמיה, הערים הראשונות בעולם, אפשר גם לדבר על עמק האינדוס, אבל... מצרים גם, אבל הם קרובים למים. מה מים נותנים לנו? מים זה חיים כמובן, אבל זה לא רק מים. תסתכלו טוב טוב, אנחנו נעשה זום אין, ניכנס רגע לתוך המסופוטמיה ותראו את הנערות האלה. האורך של הנערות, מה הקרבה למים נותנת לנו? שליטה על נתיבי, הסחר. אני יכול לשלוט על תוצרת שמגיעה ממקום רחוק ועל החיבור בין הנקודות השונות ובעצם זה נותן לי שליטה על המעבר, אני יכול גם כן להבטיח בתשלום כמובן את המשלוחים, אני גם כן יכול להתחיל לנהל את המסחר. פה במסופוטמיה הומצא הכתב. הכתב הומצא בתור פתרון למסחר. איך אני עכשיו בעצם יודע שאני שילמתי לך ואתה הבאת לי משהו בתמורה? זה חוזה. בשביל לשמור על החוזים ולשמור על הרשימות של בעצם מה עשינו ואיפה בעצם התווין הגיעו מאיפה הם באו ולאן הם הולכים. בשביל זה המציאו את הכתב, כמובן זו התפתחות הדרגתית, אבל הכתב הומצא פה, הכתב השומרי, זה הכתב העתיק ביותר בעולם, וזה הומצא פה בגלל הקשר למסחר, שהוא כמובן תלוי בנהרות. עכשיו, לכל נהר יש מאפיינים משלו, כן? הפרט והחידקל הם שונים, לאחד יותר קל להיכנס אליו כדי לדוג, אחד יש לך הרבה מרחק, אתה צריך כל מיני מתקנים כדי... אבל הנקודה היא שאתה יכול להשית אוניות ולשלוט בסחר. ברגע שאתה שולט בסחר, Uh, אתה האימפריה, אתה המעצמה באזור, והשליטה על מים קשורה מאוד מאוד למלכויות. אני רוצה לקרוא לכם קטע מהרמב״ם מהלכות מלכים, שהוא מדבר על איך בדיוק מעמידים מלך, והוא אומר, לא למלכות בלבד, אלא לכל שררות בישראל, יש כל מיני הלכות מסוימות, ולא שר צבא, ולא שר חמישים, או שר עשרה. זאת אומרת, לא רק הדברים האלה נחשבים, התפקידים האלה נחשבים מלכות, אפילו ממונה על אמת המים שמחלק ממנה לשדות, שזה... כל ההלכות של uh, מי יכול להיות מלך, נשיא, נגזרות משם. זאת אומרת, השליטה על המים היא מלכות. והשליטה על המים בעצם נתנה לנו את המלכויות הראשונות והאימפריות הראשונות בעולם, בגלל שהם שלטו על המים. בואו נדבר על שתי מלכויות אה, ספציפיות, ואז ככה אה, נקפל. קודם כל, בבל. אני רוצה שתקשרו באסוציאציה בין בבל לבין נהר הפרת, בבל יושבת פה על הפרת, ונינווה אשור נמצאת על נהר החידקל. בואו נסתכל פה למעלה, זה צפון עיראק של היום. הנה ארמון סנחריב בנינווה, וזה נמצא על החידקל. אני רוצה שנקשר את הקשר בין האימפריות האלה שהייתה להם השפעה כל כך חזקה על העם שלנו. נינווה, אשור, סנחריב, חזקיהו, שלמנסר, תגלת פילסר, עשרת השבטים, זה החידקל. בבל, נבוכדנצר, יהויקים, צדקיהו, גדליהו, בן אחיקם, זה נהר הפרת. לגבול המזרחי של ארץ ישראל השלמה. עכשיו, בואו נדבר על האימפריות השונות. אני רוצה שניכנס קודם כל למוזיאון הבריטי, ושם אנחנו נדבר על אשור. ברוכים הבאים שוב למוזיאון הבריטי, אם הייתם איתי בסיורים קודמים, אנחנו ביקרנו פה כמה וכמה פעמים, מוזיאון מהמם, מרתק ומלא בדברים שקשורים לתנ״ך שאפשר uh, ללמוד. נקפוץ פנימה ישר לאימפריה האשורית, שנחום קורא לה מעון אריות. אתם שואלים למה קוראים לאשור מעון אריות? תראו, הנה הפסל של האריה מבלוואט. אריות היו אה, בעצם ספורט של המלאכים של אשור. הם היו מכניסים אריות אה, לזירה וצדים אותם שם ומתפארים בזה. זה באמת משהו מגניב. יש פה אפילו באחד מהחדרים במוזיאון הבריטי, יש בעצם אה, ציורי קיר שכמובן הם כבר לא צבעוניים, אבל תבליטי קיר של אשור בנפאל, צעד אריות באשור. אז איה מאון אריות. עכשיו, אני רוצה שנסתכל טיפה ימינה. שימו לב. הממצאים שאנחנו רואים פה מימין הם ממצאים שהם äh, קשורים למלכי אשור ויש לנו פה äh, אובליסק שחור, מצבה כזאת שחורה שנקראת האובליסק השחור, שם מאוד מאוד יצירתי אבל אפשר לומר אובייקטיבי, האובליסק השחור הזה מתאר äh, את המלחמות, זה קשור לקרב קרקר, זה קשור לשלמן עשר וזה מזכיר את יהוא מלך ישראל משתחווה למלך אשור, ורואים את הציור פה, זה מאוד מאוד מפורסם מהבחינה הזאת. אני ממשיך להסתובב ימינה, עד שאנחנו ממש נראה את הכניסה למסדרון, ופה יש מצבה, שוב, של שלמנסר השלישי, שמתארת את קרב קרקר, ומזכירה את הפרשים שאחאב מלך ישראל תרם למלחמה הזאת, כנראה בעל כורחו, אבל מדברים על אלפי פרשים וחיילים רגליים, וזה חלק ממלכות אשור. שהמלכות האשורית שהייתה שלטת על כל נתיבי הסחר באזור של החידקל והייתה עוברת את החידקל באופן קבוע וכבשה את כל העמים האחרים ויצרה את האימפריה הזאת והגלתה את עשרת השבטים, אימפריה מאוד מאוד חזקה שיצרה שיתוף פעולה בין מלכים שתחתיה, כי זה בעצם מה שזה אומר להיות אימפריה. אנחנו עומדים מול שער עצום, שער בלוואט הוא נקרא, השער כמובן משוחזר, אבל הפסים של הברונזה שהחזיקו אותו ואת הצירים שלו הם מקוריים, ונעשה זום אין רגע לתוך הפסים האלה של הברונזה, ותראו שיש אה, תמונות של תהלוכה ושל שבויים ושל צבא, ממש לפאר את מלכות אשור, זאת הייתה מלכות מאוד אימתנית, מאוד מפחידה. עכשיו תסתכלו למעלה רגע, אנחנו נביט למעלה ותראו את הקצה של ה... דלתות. עכשיו, הדלתות האלה נמצאות במוזיאון, וזה הכל טוב ויפה, ואפשר להסתכל על זה, ואחר כך ללכת ולשתות קפה. אבל מה שבאמת היה פה, וזה מתואר גם כן בכתבים של מלך אשור, זה שהוא תלה את האור של אחד מהמלכים שמרד בו לרעבה מעל הדלתות האלה, כדי להפחיד את כל מי שיעז לחלום אפילו על למרוד ולא לשלם את המיסים שלו. אתם זוכרים שחזקיהו מרד במלך אשור ולא עבדו, הפסיק לשלם לו מיסים? תפסיק לשלם מיסים והממשלה כבר תבוא אחריך, זה ברור, כן, אבל עם, עם מה הוא התמודד, עם מלכות מאוד מאוד מפחידה, עם פשוט יד, יד תקפה מאוד, שאף אחד לא העז למרוד בה, אלא אם כן יש לך סיבה מאוד מאוד טובה. עכשיו אנחנו ניכנס לתוך הגלריה, הגלריה הזאת פה היא... בעצם מסדרון ארוך שיש לו תבליטי קיר שהיו פעם צבעוניים, תבליטי קיר שמתארים את המסעות המלחמה והשבויים והבניות של מלכי אשור. ואם אנחנו מדברים על החידקל, אני רוצה להתמקד ספציפי על דבר אחד. החידקל, מימיו חדין וקלין. מי החידקל הם מים שמאוד מאוד קשה לעבור אותם, מאוד קשים, ולעבור אותם, כל פעם לצלוח את החידקל זה משימה. תחשבו עכשיו על צבא. שצריך לעבור את החידקל. ויש לך את העמים הרחוקים הרחוקים, בעבר הנער שאומרים, מה המלך אשור, מי הוא יבוא, הוא יאחרינו, מה הוא יעשה לנו כבר, על הצבא, מעבר... בוא נראה לכם משהו מגניב. איך עוברים נערות? אני רוצה להכיר לכם את הצוללנים של תגלת פילסר. קבלו. אתם רואים פה דמות של חיילים על התבליט הזה מהארמון של תגלת פילסר, ונעשה זום אין רק רגע שתראו, ויש פה צוללנים שניפחו... אורות של גדיים, הם מתארים את זה בכתבים שלהם, ובעצם עוברים את הנהר. זאת אומרת, צוללנים, וככה הם גם כן, עם, בזמן של סרחדון מאוחר יותר, ו ואשור בנפאל, הם פלשו למצרים, הם עברו את הנילוס, הם עשו דברים מטורפים. אנחנו מדברים פה על עם שהמציא ושכלל כלי מלחמה, וטנקים, וטקטיקות פסיכולוגיות, ובאמת, אפשר לדבר המון על השור, ועל סנחרי, ותגלת פילסר, והכל. אבל תגלת פילסר הוא מי שלקח את הממלכה שהייתה פשוט מלכות, אשור, והפך אותה לאימפריה על ידי שליטה אה, בצורה מנהלית חדשנית. שהם, שבעצם שולטת את כל המלכים שתחתיה, וכמובן המפתח הוא שהם יכולים לשוט לאורך החידקל ולשלוט על המסחר בכל האזור הזה, וזה מה שנתן להם את העוצמה ואת הכוח. זאת אומרת, אנחנו מדברים על מסופוטמיה, תחשבו שיש את, ה, את, את, את נהר החידקל ואת האימפריה האשורית, את נינווה, שזה אחד מהערים האשוריות, כמובן שיש עוד ערים. זה תגלת פילסר, וזה אשור, וזה החידקל. אני רוצה לקחת אותנו ל... מלכות של בבל, ובשביל זה אנחנו נקפוץ לעוד מוזיאון, למוזיאון הפרגמון בברלין. ברוכים הבאים לברלין, גרמניה. אתם יכולים לקנות פה מילקי יותר זול מהארץ, אם זה עדיין נכון, אבל יש פה גם כן מוזיאון שאפשר ללמוד. המון על תנ״ך, כמובן צריך לקרוא את השלטים בגרמנית, אבל אני פה בשבילכם, אנחנו לא צריכים לקרוא שום שלטים, אנחנו ניכנס פנימה לתוך המוזיאון הזה. אני רק אציין שמוזיאון הפרגמון בברלין נקרא על שם המזבח של העיר פרגמון באימפריה ההלניסטית היוונית שנמצאת בטורקיה האמת, וזה אחד משבעת פילי תבל. שבעת פילי העולם העתיק, שזה בעצם רשימה שהכינו יוונים. אז זה נקרא על שמו בגלל שהמזבח של פרגמון נמצא פה במוזיאון הזה. לענייננו, שער אשתר, בבל, נבוכדנצר, נהר הפרת, קבלו. חורבות העיר בבל שחזורים של הארמונות והמבנים בבבל נמצאים פה בברלין ואתם רואים פה בעצם ציור יפהפה הוא מופיע בכחול ודרך אגב הצבע כחול הוא צבע מאוד נדיר אה, בטבע אה, במצרים היו משתמשים במה שנקרא פיאנס שזה מעין גלזורה כזאת של חמר כדי לנסות לעשות כאילו שיש לך את הכחול המקורי שזה אבן כחולה שנקראת לפיס שמגיעה רק מאפגניסטן היום יש אותה בדרום אמריקה, אבל בזמנו כמובן זה לא היה רלוונטי. וזאת אבן מאוד יקרה. אבל תראו איזה דברים יפים יש פה, יש פה דרקון מצד ימין, ומצד שמאל יש פה אה, שור שמסמל את האל בל, אז צאי מבבל קריאת עובדי בל, מצד ימין יש את הדרקון שמסמל את מרדוק, אה, שזה האל המרכזי של בבל, זאת אומרת אנחנו רואים את הסמלים של בבל מופיעים בארמונות שלהם, ובצבע כחול מרהיב יפהפה. ובואו נראה את השער עצמו ונדבר על אריות. ראינו את האריות של אשור, עכשיו נראה את האריות של בבל. אנחנו עומדים להיכנס למסדרון תהלוכה הרשמי שבעצם היה הכניסה הצפונית למי שמגיע מארץ ישראל וצריך לעבור את המדבר, כמובן, מעל המדבר וללכת לאורך הנהר הפרת, איפה שיש את המים, ולהיכנס מצד צפון. לתוך השער היפהפה ומפואר והארמון שבנה נבוכדנצר וזה נקרא שער אשתר ואנחנו נראה שם אריות. עכשיו האריות שלידינו זה אריות מחתושה מהעיר החיטית, שזה לא קשור למסופוטמיה אז אנחנו לא נדבר על זה. אני רוצה שניכנס פנימה ונראה את האריות של נבוכדנצר. אז תראו, קפצנו פנימה, אנשים פה מסתכלים על מיניאטורה כזאת של הארמון של בבל, אנחנו כמובן נעשה זום אין לרק שנייה שתראו את זה. וההרמון הזה בעצם שוחזר, נבנה מחדש על ידי סדאם חוסיין, שראה את עצמו בתור גלגול של נבוכדנצר, ובעצם לא רק שהוא בנה את הארמון שלו אה, על החורבות של אה, בבל, אבל הוא גם כן שחזר את השער הזה, וגם הדפיס שטרות ומטבע, וטבע מטבעות שרואים אותו ואת נבוכדנצר. זאת אומרת, הקשר הזה נעשה בצורה מודעת, ונסתכל ימינה, ותראו שיש פה דמויות של עריות. יש פה הרבה עריות. היו במקור בערך 120 מהם, וחלק מהם נמצאים במוזיאונים שונים בעולם. והקשר לאריות, דיברנו על מעון אריות של אשור, בואו נדבר על האריות של בבל. בספר דניאל, מלכות בבל מתוארת בתור אריה, בחזיונות של דניאל, ודניאל כמובן נזרק לגובה אריות ומתעסק עם אדם שקוראים לו אריוך, זאת אומרת אריות קשורות בצורה מאוד מאוד מעניינת לספר דניאל, ואפשר על זה לעשות שיעור בנפרד. אני רוצה רק להזכיר דבר אחד שמופיע בשיר של שבת ומופיע ב בראשית רבה צדיק ב' וזה הקשר בין מלכות יהודה למלכות בבל ואריות. מדרש בראשית רבה אומר לנו שיהודה כנגד אריה, גוררי יהודה, ובבל כנגד אריה, קדמה איתה כאריה, שזה החזון של דניאל. וזה נופל ביד זה. כי הכתב על הקיר פוענח על ידי דניאל שהוא משבט יהודה. יש לנו מעין מידה כנגד מידה כזאת, אריה נופל בידי אריה שנפל בידי אריה. אבל תראו איזה יופי, אנחנו רואים את הדמויות של האריות של נבוכדנצר בעצמו. עכשיו, אנחנו גור אריה יהודה, נכבשנו, אנחנו מושפלים, והובילו אותנו בדרך הזו, במסלול הזה, הובילו אותנו... לתוך בבל, למקום החדש שלנו, אנחנו נכבשנו, אנחנו מושפלים, ואנחנו רואים את האריות המצליחות האלה והמנצחות האלה מכל הצדדים שלנו. תחשבו על, על, על הקשר הפסיכולוגי. אנחנו מובאים בתור שבויי מלחמה ממלכות יהודה השבורה, הכבושה, הרצוצה, המושפלת, ואנחנו מוקפים באריות מוצלחים, באריות של ניצחון, האריות של נבוכדנצר, מלך בבל. שיר שבת של ישראל נג'רה מהמאה ה-16 שגר גם בצפת וכתב שיר בארמית על פי ספר דניאל שבה הוא מתייחס לקדוש ברוך הוא עם אותם מילים שדניאל מתייחס לנבוכדנצר. אנטו מלכה מלך מלכיה. אתה הוא מלך של מלכי המלכים שזה ההגדרה של קיסר uh, של מלך של אימפריה שזה מה שקרה בעבר הנהר. יש את האימפריות הראשונות בעולם. המנהל הזה של, של שליטה של מלכים על מלכים ועל מלכים. אבל רק הוא לוקח את זה מאנטו רשת דדהבה, אתה הוא ראש הזהב בחלום של נבוכדנצר, ומשנה את זה לאנטו מלכה מלך מלכהיה. אבל הרבה מהמילים שם בעצם לקוחות מספר דניאל, וזה בארמית ובכוונה. ויש שם בית אחד שאומר דבר כזה: פרוק ית ענך מפום אריה תציל את, ה את הצון שלך מפי האריה. ואפק ית עמך מגוי גלותה, עמך דיבכרת מכל אומיה. זאת אומרת, הגלות משולה לאריה. עכשיו, תראו איזה קשר יפה יש פה, כי אנחנו עכשיו נמצאים בגלות בפעם הראשונה לאחר חורבן הבית, שלא כמו עשרת השבטים שהבית עדיין בנוי. אנחנו בלי בית מקדש, אנחנו בלי מקום לחזור אליו. מה עושים עכשיו? אנחנו הצאן והגלות הם האריה. נבוכדנצר זה האריה, זה הגלות, זה חוויית הגלות הראשונה שלנו כעם ישראל. אני רוצה לסכם. ובעצם לדבר על נהר פרת בתור הגבול המזרחי של מסופוטמיה, מה שמבחין בין מסופוטמיה לבין עבר הנהר, ועבר נהר הוא שזה ארץ ישראל, והגבול המזרחי של ארץ ישראל, וזה כמובן עניין של שאלת הגשמים. שהמשנה בתענית אומרת שרבן גמליאל אומר שבשבעה במרחשוון בעצם, חמישה עשרים אחר החג, שואלים על הגשמים, ולמה? כדי שיגיע האחרון שבישראל לנהר הפרת. זאת אומרת, נהר הפרת זה בעצם אתה לוקח בערך שבוע, שבועיים להגיע לשם, ולפעמים אתה מגיע לנהר הפרת ובגלל שהוא גואה והוא רועש והכול, אין לך איך לעבור, אתה תקוע שם. אתה נותן לה מספיק זמן כדי להגיע לפרת ולעבור אותו ולהיכנס לבבל או למסופוטמיה. עכשיו, נקודה אחרונה באמת לסיכום כל הנושא הזה, ראינו את החשיבות של הגיאוגרפיה, של המים. של מסופוטמיה ליצירת המעצמות הגדולות בעולם, הראשונות ביותר, הערים הראשונות, אור כשדימה, האור של, אב... של אברהם, כמובן המפרץ הפרסי היה הרבה יותר קרוב למים מאשר הוא היום, הוא נסוג קצת, אנחנו מכירים את זה מים המלך היום, זה לא חדש ש... שגבולות של הים משתנים, אבל הם... זאת עיר מהראשונות בעולם בגלל שהיא קרובה למים, נתיבי הסחר, הקשר בין התרבויות, עיר מאוד מאוד חשובה. בבל שנמצאת על הפרת, אשור, נינווה, שנמצאת על החידקל, ויש לנו כמובן את מצרים שנמצאת על היהור. וכמובן בארץ ישראל יש, יש את, את, את החופים עצמם, אבל... המסחר הימי והמסחר בנערות הוא משמעותי ביותר להבנת החשיבות של המקום הזה שנקרא מסופוטמיה והעוצמה של העמים האלה. אם אתם חושבים אפילו על, על סחר ימי, אוניות גדולות לא יכולות להתקרב לחוף של יפו בגלל שהגובה שה, של, של הקרקעית הים היא גבוהה מדי. מה שהורדוס הצליח לעשות זה לחפור ובעצם לאפשר לספינות לעגון ממש קרוב לחוף וככה הוא עשה בקיסריה למשל והיו דברים כאלה שקרו גם בסופוטמיה שהיו פשוט חופרים אבל צריך כל הזמן לחזור על זה ולחפור שוב בגלל שיש כל הזמן סחף ששוקע שם וזה מונע מספינות להתקרב את הנוחות הזאת של להתקרב אז הנוחות והגישה של המסחר הימי אל הקרקע נותנות את הטון של מי שולט בעולם בסופו של דבר דבר שנשמע פשוט, אבל אז שאנחנו רואים את זה, רואים את המקום, אנחנו רואים שזה מאוד מורכב וזה מאוד חשוב, וזה בעצם מאפיין את כל האזור הזה ש שנקרא מסופוטמיה. אז נקודות למחשבה, היינו בעצם על המפה, עסקנו בכל כך הרבה דברים, לא היה פה איזשהו נושא אחד מרכזי, אבל רציתי לתת לכם איזושהי טעימה. של מסופוטמיה, של האימפריות הראשונות והקשר למים והחשיבות של המקומות האלה וכמה נקודות למחשבה ואני מקווה שיצא מזה משהו טוב ושהמחשבות יהיו פרות ורבות כמו נהר הפרת. תודה שצפיתם, מקווה שניפגש בעוד איזשהו סיור וירטואלי אולי אפילו במוזיאון.